מה זה, איפה כולם? היי. היי. איפה כולם? היי, אני כאן. היי. כן, שמעי, בקשר לעונה הזאת, אנחנו חשבנו להכניס את שייקה פולי וגברי בתור דמויות קבועות ולוותר על שירותייך. בכל זאת, התבגרת, אז אנחנו נאלץ להיפרד. טוב, ביי. ביי. רגע, רוני, אולי במקרה את יודעת איפה הפיג'מות? כן, ביי. לא, רגע, חכי, את חושבת שאני לא יכול לחפש אותם באינטרנט? זה ברור שאתה יכול לחפש אותם באינטרנט, אבל אתה התחלת לצלם את הפרק. לפי מה שאני הבנתי, אתה צריך אותם עכשיו, לא? טוב, בסדר, את תשתתפי בעונה הזאת. איפה הם? טוב, אז ככה, הפיג'מות כרגע מופיעים במחזמר. סתם הצגה מטונפת. יש לנו מלא פרקים לצלם. מה אתה רוצה מהם? אתם אמרתם ויותר מפעם אחת, דרך אגב, אני זוכרת שזהו, נגמרה הסדרה ואין יותר פיג'מות. אפילו לפרק האחרון קראתם אחרון וראינו. אבל גם בסוף של עונה 4 הרגנו את כולם, ובעונה 5 החיינו אותם, זה לא קשור. בסדר, בכל מקרה, אף אחד לא באמת האמין שיצלמו שוב. אם גם את חשבת שלא תהיה עוד עונה, אז מה את עושה פה? לא, אני תמיד האמנתי שנחזור. וחוץ מזה, אני גם השתחררתי לא מזמן מהצבא, ואתה יודע, אין לי יותר מדי מה לעשות. כן, אתה מכיר את זה? טוב, מה הדרך הכי קצרה להגיע לשם? מסך לבן. מסך לבן! מסך לבן. אמרת שזה תיאטרון. אז בתיאטרון אומרים מסך. אוקיי, מסך. שלום לכם. ערב טוב. ברוכים הבאים. חג שמח. וצום קל. ברוכים הבאים למחזמר של הפיג'מות כשנתן פגש את דנה. לנוחיותכם צוות שחקנים מיומן ומנוסע שמשתדל להנעים את זמנכם ולא להתבלבל בטקסט לכל אורך המופע. אורך המופע הוא כ-25 דקות, ואנחנו נופיע בגובה של... 1.60 מטר. 1.60 מטר. אנו רוצים להזכיר לכם לכבות את המכשירים הסלולריים שברשותכם, וכן את המחשבים הנישאים, הטאבלטים, הבייבי מוניטורים וכל מכשיר יצפצף לכם. פתחי החירום של המופע הם שם, שם ושם. היה ולאורך המופע תחושו בחילה במושב שלפניכם תוכלו למצוא שקיות הקאה. לנוחיותכם שקיות הקאה לילדים ושקיות הקאה למבוגרים. במהלך המופע אנחנו נעבור עם עגלות פטורות המכס והמוצרים שלנו. בשם ההנהלה וצוות המופע אנו מודים לכם כי בחרתם לצפות בנו, מאחלים לכולכם צפייה נעימה. The Hebrew announcements will be followed by an English one. מה נהיה? חבר'ה, אני לא רוצה להלחיס אתכם, אבל יש לנו עוד הופעות היום, אז יאללה, תזיזו את עצמכם. יאללה תאורה, יאללה מוזיקה, יאללה מסך, יאללה מגיע. הם לא כל כך יפים, אני יודע. ואין שום טעם לרוק שאף אחד לא שומע. אבל הם באו מרחוק, בדרכים הכלכלות. ככה נתניה, הכל בכיכרות. כל ערב הופעה אני מגיע, בדרך כלל לבד, את אף אחד זה לא מפתיע. אצל הדולר בהיכל, חולמים על כסף וקל. מה זה משנה שאין שירים בכלל, שאין שירים בכלל, אז רק תבואו למסיבה של הפיג'מות, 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 ג'מות, ג'מות, ג'מות. דנה? דנה? מה עובר עליה? אני לא יודעת, היא נורא מרוחקת בזמן האחרון. כן, גם אני שמתי לב לזה. אולי היא עצובה. אולי, אני הולכת לדבר איתה. תגיד, עכשיו שאנחנו בין העונות, אז מה, אתה וימית כאילו ביחד? כן, ברור. איזה מגניב. הלו אילן, אתה לא תאמין. לקובי ולי יש דייט הערב עם שתי רקדניות, מירית ושמרית. זיקית סדרה לנו. אז למה לא קראתם לי? אם היינו אומרים לך שיש לך דייט, איך היית מגיב? אמא! יש לי דייט! בבקשה. אז אין לך. יותר טוב. אז מה, לכולם פה יש חברה או בנות זוג, אה? נחמד. כן. נתן? אתה הולך לבכות? לא. איזה מוזר, הייתי בטוח גם ש... רוצה להגיד לכם
שמאז שעזבנו את הטלוויזיה, רק דברים טובים קורים לנו. כן, לעודד יש דייט, לקובי יש אף, נתן לא בוכה, אילן וימית לא צריכים להתחבא בין העונות, אני אפילו ראיתי את שיפרה מחייכת. אני חושב שזה היה חיוך. והכי טוב, התפאורנים שכחו להביא לפה טלפון, היא לא יכולה להתקשר אליי. אין, זה תענוג אני אומר לכם, הרבה יותר טוב מהטלוויזיה. נכון. והלחץ. ועוד עונה, ועוד עונה, ועוד עונה, ועוד עונה. עוד עונה, עוד עונה, לא מבין, עוד עונה, עוד עונה. זה מרגיש ותמיד, הסבל הגדול והמעיט, והסצנה והסצנה, להספיק, להביא. כיף, זה מוזיקה, ריקודים. הוא צודק. הזמן הכי נפלא זה הזמן בין העונות. כן, כי לך יש את ימית, ולכם, מי מאשר לכם לצאת עם רקדניות בערוץ הילדים? אבל אני... אז מה, נתן, מה קרה לך? אנחנו, אתה ואני, אנחנו גאים? מה? הדבת שלנו. כן? ברור. עכשיו אתה הולך לבכות? לא. עוד לא. מה קורה? מה קורה? אני לא יודעת, תגידי לי את. עזבי, סתם, בזמן האחרון, מרגישה לבד? לבד? אבל אנחנו מבלות כל כך הרבה זמן ביחד, ויש לך כל כך הרבה חברים שאוהבים אותך, ומשפחה שתמיד נמצאת. עזבי, ימית, את לא תצליחי להבין. למה את אומרת את זה? תנסי אותי, אולי אני כן. אבל את לא. זה מה זה קל לא להרגיש לבד כשיש לך חבר שהוא אוהב אותך ואת אוהבת אותו, והוא שולח לך פרחים וכל מיני הודעות כזה עם לבבות ועם כאלה פרצופים עם נשיקות. מה, מתי אילן עושה דברים כאלה? לא דווקא אילן, אני מדברת איתך באופן כללי. שאת כאילו הולכת איתו ביחד יד ביד על החוף, ואז אתם רואים שקיעות, ואז אתם רואים זריחות. אילן כותב לי שירים. בדיוק על זה אני מדברת. אבל הוא כבר לא נותן לי לקרוא אותם יותר. והוא אף פעם לא שלח לי פרחים. אף פעם? אף פעם. טוב, עזבי עכשיו אותך ואת אילן, אנחנו מדברים עליי עכשיו. אני רוצה חבר. אף פעם? אני רוצה בן זוג. אני רוצה מישהו שיזמין אותי לסרט. אני רוצה מישהו שידע... די! הבנתי אותך. אני מבטיחה לך שיבוא היום, וגם את תמצאי את האחד שלך. כן, אבל מתי? אהבה מגיעה דווקא כשאת הכי לא מצפה לה. והיית מצפה שהוא ישלח פרחים. רוצה להאמין, צריך להאמין שהוא שם, שהיא שם, שהיא שם, אבל היא לא מבינה, הם לא מבינים, שחסרה לי רק מילה אחת, חסרה לי רק מילה אחת. יש למישהו מרשם, יש למישהו תרופה, אנשים תגידו לי אם מצאתם אהבה, כי הלב שלי נעול ואני מחפש מפתח. הלב שלי כבול, אני לא רוצה להתפקד, רוצה להאמין, צריכה להאמין שהיא שם, שהיא שם, אבל היא לא מבינה, הם לא מבינים שחסרה לי רק מילה, שחסרה לי רק מילה אחת. אז תגידו לי אם מצאתם שם ואם הוא שם, אם היא שם, אתה שם, אם את שם, האם אתה שם, האם אתה שם. מסך לבן. מסך לבן. שלום לכם.
כמו שאתם יודעים, אני ועמית כבר כמה עונות ביחד, ואנחנו באמת מאושרים, נכון? נכון. אבל כדי שהעלילה של המחזמר שלנו תתפתח ותהיה מעניינת, אנחנו מוכרחים ליצור משבר. ולכן אנחנו נפרדים. אבל רק לצורכי ההצגה. רק על הבמה. אני בחיים לא הייתי נפרד ממך, למרות שיש כל מיני דברים קטנים שאת עושה שיכולים להציק, אבל זה בסדר, אני חי איתם, זה באמת, זה דברים קטנים. קטנים? כן, גדולים, קטנים, מה זה משנה? הגודל לא קובע. מה שחשוב זה שאני מקבל אותם בך, נכון? כן, לא, אני מבינה אותך. לכל אחד יש את הדברים הקטנים שלו, כן. כולנו מכירים את שלך. איזה דברים? אתה יודע, כל הדברים האלה שעושים אותך מי שאתה, ואני נאלצתי לקבל. לא, אני מדבר על דברים קטנים, נגיד זה שאת אוכלת את העוגיות ואת מחזירה את הקופסה הריקה בחזרה לארון, כן? זה כאילו, זה מוזר. וכל הזמן חופרת על זה שיש לך תואר שני בפסיכולוגיה, אבל מה זה עוזר אם את מחזירה את הקופסה הריקה לארון? אבל אני מקבל את זה. אני מקבל את זה. כן, אני גם מקבלת את זה שאתה לא מביא לי אף פעם פרחים. או שאת קטנונית. אני אפילו לא מצפה לזה יותר. ואני אגיד לך את האמת, כבר באמת לא אכפת לי שאתה מעיר אותי באמצע הלילה ומכריח אותי לנסוע איתך לנתניה, רק בגלל שחלמת שהיא נשרפת. זה קרה רק פעמיים, ופעם אחת צדקתי, היא כעלתה באש. ותדע לך שזה לא באמת משנה אם אתה מרים או... 150 שקל, 150 שקל לוקחים על הזוועתו. ימית, אני חושב שבסדר, הנושא הובן. כן, לא, אתה בטוח? כי יש לי עוד כמה דוגמאות שאני יכולה לתת. למשל, לא אכפת לי יותר מספיק! הם הבינו. אני לא יודעת, אילן, זה לא עובד יותר, אנחנו רק רבים ובסוף אנחנו לא נסבול אחד את השנייה. ואז תצטרכי לעזות את הסדרה. להתאמת, להתראות. רק לא לעשות שטויות, אנחנו כבר לא בין העונות. אוי אוי אוי. תראו כמה היא טובה. זה מזעזע. חשבתי שאת ראית את זה כבר. נראה לך שאני אשלם 150 שקל על הדבר הזה? דרך אגב, תודה. טוב, אני עולה לבמה. תעשה לנו בפתיחות, רובי לא. בינתיים הם עושים פתיחות. טוב, זה נגמר. דנה מרגישה יותר טוב? כן. לא, מה? לא, אני מדבר עליי ועל ימית. זה נגמר. זהו, אנחנו נפרדים. מה? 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 למה? מה קרה? אתה בטוח? מי נפרד ממי? ימיתי. אבל הייתם כל כך הרבה זמן ביחד. כן, אבל זה פשוט לא מסתדר יותר. בסדר, מה יש? תעזבו אותנו, מה קרה לכם? אילן, זה הכל בסדר, לא קרה כלום, זה הכל לטובה. אוי, תפסיק כבר, גרי, הם סתם רבו, ועוד מעט הרוחות יירגעו. אני לא רואה איך הרוחות נרגעות בקרוב. כי עכשיו אתה עצבני, אבל לפעמים מספיק רק לשמוע או להגיד את המילה הנכונה. אני לא רוצה לא לשמוע ולא להגיד אף מילה. רגע, זה שאילן וימיתי נפרדו, זה לא אומר שתהיה עוד עונה פתאום, נכון? אני חושבת שאילן ואני נפרדנו. לא. מה קרה? לא קרה כלום, פשוט הצטברו יחד כל מיני דברים קטנים, וגם הצורך של המחזמר שלנו בהתפתחות עלילתית לא משאיר לי הרבה ברירות. ראובן. רובי, מה אתה עושה? קפצתי להגיד שלום? להחזיר אתכם לסדרה? מה אמרת? רובי, בשום פנים ואופן לא. שמעת מה אני אומר? בשום פנים ואופן לא. אין לי רצון, אין לי כוונה, אין סיכוי, זה לא יקרה. סליחה. אבל לי יש חוזה אי העסקה עם טדי, חתום על שלום ותודה. אוקיי, מספיק עם השטויות האלה, איפה אילן, קובי ועודד, אני רוצה להחזיר אותם לסדרה. לא! רובי, זה לא יקרה, הם לא רוצים, אני לא רוצה. טוב לנו פה, טוב לי פה, אין לי פה הפתעות, אני יודע בדיוק מה קורה איתי פה, לאן אני בא, לאן אני הולך, אין לי פה פרקי ספיישל של בוא נראה איך מתעללים בגרי, אין לי פרקים של גרי סובל בהמשכים. שיפרה לא מתקשרת, פליצה לא מתקשרת. אפרופו פליצה. יאללה, לך, שלום. לא, אני לא הולך. למה? למה? רובי, רגע. רובי זה עניין של כסף, בציר כסף. לא. יופי, כי אין לי. טוב, בסדר. אתם חוזרים בחזרה להיות סדרת טלוויזיה. אתה יודע מה? בסדר. רובי, אוקיי. אני צריך לחשוב על זה, יש מצב. אנחנו פשוט באמצע הצגה עכשיו. הצגה תסתיים, אני אדבר איתם, אני אנסה לשכנע אותם, ונראה מה נראה. אוקיי, זה מקובל עליי. אבל תעשה את זה. טוב, יאללה, לך, אני באמצע הצגה עכשיו. לך, לך. מה קורה? בסדר גמור. את שמעת על אילן וימית? כן, אני בשוק. בשוק. את בשוק. היא בשוק. סליחה, גברת. בואי נגדיר לך מחדש, גברת, מה זה שוק. זה לפגוש בהפתעה מוחלטת
במה שלך לשעבר, ועוד מישהו שהתעלל בך במשך עונות על גבי עונות, והוא בא אליך בדרישות. זה, גברת, שוק. זה שוק חשמלי. גרי, מה אתה מדבר? כן, גרי, הכל בסדר? כן, הכל בסדר. נראה קצת עמום, אני רק מאלתר קצת, מה יש? מה? הכל לא קרה כלום. הנה, עכשיו שימו לב, תראו. ילדים, למה? בבקשה, הכל בסדר, לא קרה כלום, מה יש? פשוט בשוק. טוב, אוקיי, נראה לי שאני אלך לדבר עם אילן. בשביל מה זה טוב? האמת היא, גם אני חשבתי ללכת לדבר עם ימית. לא באמת. כן באמת, גרי, כן באמת, נו, אנחנו חייבים לגרום להם להבין מה הם מפסידים. לפעמים מספיק לשמוע רק את המילה הנכונה. מה אמרת עכשיו? סתם, מחשבה שעברה לי בראש. אתה חושב שהם יקשיבו לנו? אני לא יודע. אבל את יודעת מה? יש לי רעיון. לכי לימית ותגידי לה שאילן רוצה לפגוש אותה בהמבורגרי ב8. סגור! ימית! אני דיברתי עם אילן. לא נכון, למה? מה הוא אמר? מה היא אמרה? הוא עצוב, הוא שבור, אני בחיים לא ראיתי אותו ככה. היא לא ישנה, היא לא אוכלת, והיא ממש מצטערת על כל מה שהיא אמרה. והוא אמר שהוא מבטיח לעבוד על כל הדברים הקטנים שמעצבנים אותך. היא רוצה להיפגש איתך היום ב8 בהמבורגרי, לדבר. הוא לא רוצה לאבד אותך. היום, ב8 בהמבורגרי לדבר, אני לא יודע מה להגיד לה. מה תגיד לה? מה הוא יגיד לה? אני לא יודע! בסדר, אילן, זה סתם כי אתה בלחץ. מה אתה רוצה? הוא נפרד מחברה שלו. אילן, לך, תנשום אוויר, תנקה את הראש, ואני מבטיח לך שאתה תחזור בדיוק בזמן כדי למצוא את המילים הנכונות. רעיון טוב. נהיה רומנטיקן, נתן, אה? אתה יודע, קובי, זה קומדיה רומנטית. הלו, קובי, הלו, עודד. רובי? שכחתי את הטקסט! שכחתי את הטקסט! לא שכחת כלום, אנחנו באמצע הצגה, רובי, מה? הוא לא אמור להיות כאן. רובי, מה אתה עושה כאן? באתי להחזיר אתכם לסדרה. איזו סדרה? רובי, אנחנו באמצע הצגה, כל רגע עוצרים. גם הקהל רוצה שתחזרו לטלוויזיה. לא, רובי, תבין, זה לא הזמן לדבר על זה, ובטח לא המקום לדבר על זה. טוב, איפה זה המקום לדבר על זה? מסך לבן, מסך לבן! כן, רובי, מה העניין? אתם חייבים לחזור לטלוויזיה. הוא רוצה שנחזור. מה? לא. עודד. חוזרים? לא חוזרים לשום מקום, אנחנו באמצע ההצגה. רומן, אתה תחזור למקום שלך, אנחנו נחזור להצגה שלנו, סליחה. אני מבטיח לך שאני אדבר עם כולם, בסדר? סבבי. סבבה. קובי, מה עושים עכשיו? מה, אתה רוצה להתנשק? מה עושים? חכים לאילן, מה עושים? המבורגרי, ההמבורגר הכי טוב בעולם. המבורגרי, ההמבורגר הכי רוני! מה את עושה פה? בשביל מה זה טוב? גרי, הכל בסדר? אתם לא רואים מה הולך פה? נראה לי ששוב מאלתר. גרי, אתה זוכר שדיברנו איתך על זה שאילן וימית צריכים להגיע לפה ואתה הסכמת שאנחנו נקשט כאן? אז אנחנו נתחיל, סבבה? תעשו מה שאתם רוצים, תקשטו, רק אני אשאיר אתכם לבד, כי אני צריך לטפל בכמה עניינים. אתה בטוח? זה לא הטקסט! מה את אומרת, גברת? מה זה אכפת לי שזה לא הטקסט? אז אל תראו, אתם שחקנים או משהו כזה, לא? The show must go home. שנתחיל? שנתחיל. אז קודם כל מפה. סליחה, אדוני, זה לא המקומות שלכם? מה זאת אומרת? זה לא המקומות שלנו. שילמתי במיטב כספי. הבחור שם אמר לי שזה לא המקומות שלכם. מי זה? או, טוב שחזרת. כן, רצינו לדבר איתך. תקשיבו, חבר'ה, אני החלטתי לוותר. מה? למה? כי כל הדברים הקטנים האלה שאמרנו זה סתם תירוץ, אנחנו לא באמת מתאימים, אנחנו יותר טובים בתור חברים. הוא מדבר על הפגישה עם ימית. זה לא חשוב עכשיו, אילן. נו, רובי בא, הוא רוצה להחזיר אותנו לסדרה. מה? רוצים עוד עונה. אנחנו באמצע הצגה, חבר'ה, אני לא יודע על מה אתם מדברים, אנחנו באמצע הצגה, ועכשיו זה גם השיר שלי, אז עודד, בבקשה. בבקשה. שיר מספר 3. זה קשה להיות לבד, קשה להיות אחד. כן, כן, זה קשה. טוב, אני עולה לבמה שוב. מסך לבן. אז חשבתי על זה לעומק, והחלטתי שאני לא הולכת לפגוש את אילן היום ב8. אני לא רואה איזה טוב יצא מזה.
הקשר הזה באמת פחות מתאים עכשיו. חוץ מזה, אולי זה רעיון טוב שיהיה לי קצת זמן לבד, זמן סוף סוף לכתוב את התזה שלי ולהתפנות קצת לחברים. מה? מה אתם עושים פה? ימיתי, סליחה על ההפרעה, אבל פשוט רובי פה. הוא רוצה שנחזור לטלוויזיה. כן, אל תשאלי, הם רוצים עוד עונה. עוד עונה? ברצינות? כן. טוב, אז אני רק אסיים את הטקסט שלי. סבבה, אבל תקצרי, תחצי קדימה את ההצגה, נו. בקיצור, החלטתי לא ללכת. יאללה. נראה לך שהצלחנו לעבוד עליהם? נחכה ונראה. אני רוצה להאמין שכן. צריך להאמין שכן. אתה יודע? אתה חבר טוב. גם לי טוב שיש אותך. שאני יכול לדבר איתך בלי להתעלף. אוקיי, תעצרו את הזוועה הזאת. רובי! אני אמרתי לכם שיהרוס לנו את ההצגה. ההצגה הייתה הרוסה מלכתחילה. תגידו, לא נמאס לכם לעשות ערב את אותה הצגה? להגיד את אותם משפטים שוב ושוב ושוב? איזה חופש יצירתי היה לכם בפיג'מות? רציתם דרדסים? קיבלתם דרדסים. רציתם ג'ורה? קיבלתם ג'ורה. פרק עם ריחות. אפילו פרק לא מצחיק עשינו. נותנים לכם צ'אנס לעשות עוד עונה. אפילו הקהל רוצה. רוצים עונה שלישית. רוצים עונה שלישית. שוב זה קורה, שוברים את הכלים, בסך הכל רצינו להיות מפורסמים. שוב זה קורה, ממש כמו בסרט, כולנו כבר פה, גם ברכה חוזרת. הפיג'מות חוזרים, ובגדול, יש לנו קצב ויש רוקנרול. הפיג'מות חוזרים, גם מעכשיו, פיג'מות ישנו את המצב. שוב זה קורה, הפיג'מות חוזרים, אולי בינתיים למדנו תווים. אתם יודעים, אנחנו לא כל כך יפים, אבל באנו מנתניה על עקבים. הפיג'מות חוזרים, ובגדול, יש לנו קצב ויש רוקנרול. הפיג'מות חוזרים, גם מעכשיו, פיג'מות ישנו את המצב. רק הגענו וכבר כלים? אני לא מבין, בעונה הזאת אילן וימית כבר לא זוג? לא. ודנה ונתן כן? כן. זאת הולכת להיות עונה מוזרה. ביקשתם עונה 8? קיבלתם. צופים יקרים, העונה השמינית יוצאת לדרך. אנא קבלו את מחברות בית הספר שלפניכם, מתקו את חגורות המושב, אנחנו ממריאים. שתהיה לכולנו. צפייה נעימה! אז תנו לנו צ'אנס לעוד עונה, עוד עונה. אחרי הספירה מתחילה המסיבה. 1, 2, 3. הפיג'מות חוזרים, ובגדול, יש לנו קצב ויש רוקנרול. הפיג'מות חוזרים, גם מעכשיו, פיג'מות ישנו את המצב. מה? שכחתי את הטקסט. אוי, ברח לי. תאלתרי משהו. רגע, זה חלק מההצגה או לא? הם לא יודעים. אוקיי. כן, כן. תצליח לעבוד על כל הדברים הקטנים שמעצבנים אותך. עכשיו זה אני שכחתי את זה. איך אני אוהבת לרוץ? מה, מפה עוד פעם? מאיפה? רגע, מאיפה? מתחילת ההצגה. תפוח הזהב! רגע, חבר'ה, ריכוז. בבקשה.